אוקיי, זה משהו חדש שאני עושה עם המצלמה. שיר חדש של אדיר. שיר חדש שלי. לא יודע אם אתם מכירים, קוראים לזה הירו. וואו, משהו שני. וואו. What you know? What's it? Oh, that's it. If I asked you today. שיר יפה, אדיר. אני יודע. Would you run? And never look back. Now would you cry? If you saw me crying. Would you save my soul tonight? Ah, stop with it. Would you laugh? Oh, please tell me this. הנה, בנות הגיעו בחופשי. For all you love in your arms tonight. I can be your hero, baby. זה מה זה שיר טוב בשבילך? I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can't take my breath away. בדיוק כמו משקף. תביא בגלל, אורייל. תביא איזה שטוח. שלום לכם גולשי אקס פקטור ביוטיוב. רוצים לצפות בקטעים נוספים? לחצו כאן. הירשמו לערוץ שלנו וצפו במיטב הקטעים הבלעדיים.